לקראת יום ירושלים בשבוע הבא נערך היום חידון תנ"ך עירוני שבו התחרו תלמידים מ10 בתי ספר. המנצח הוא דאין יו, בן 10, שהוריו, שאינם יהודים, באו לישראל מדרום קוריאה לפני 12 שנים. שלום לך דאין. שלום עודד. כמה זמן התכוננת לחידון הזה, דאין? בערך 5 חודשים. ואתה יכול לומר לי מהו הסיפור הכי אהוב עליך בתנ"ך? הסיפור הכי אהוב עליי הוא דוד וגוליית. מדוע? למה דווקא את הסיפור הזה אתה אוהב? בגלל שזה מסביר לי טוב איך אלוהים יכול לעזור לי גם כשקשה לי וגם כשהכל נראה חסר סיכוי. תגיד, אתה יכול לומר לי מה הייתה השאלה הכי קשה היום בחידון? כמה פרשים לקח הדדעזר בשאלות הלחצנים? וידעת את התשובה? לא, טעיתי בשאלה הזאת. לא נורא, אבל כנראה שבשאר השאלות לא טעית וידעת לענות בדיוק נכון. אח שלך התחרה גם הוא לפני 4 שנים בחידון הזה, הוא הגיע למקום השני, אז היום אתה עשית תיקון ואתה חתן התנ"ך של ירושלים. זה נהדר. תודה. בטח הרבה מאוד האנשים שואלים אותך איך זה שילד קוריאני יודע כל כך טוב את התנ"ך. מה אתה משיב להם? אני לומד תנ"ך כי אני אוהב את אלוהים, כשזכיתי זה היה בזכות אלוהים, ואלוהים עזר לי לזכות. תגיד, אתה מוכן שנעשה עוד קצת חידון תנ"ך קצר? כן. אז בוא ננסה. תגיד לי באמת, מה היה גובהו של גוליית? לפי הפסוק זה 6 אמות וזרת. די גבוה כנראה. ואתה זוכר כמה אבנים דוד לקח מהנחל? 5 חלוקי נחל. ומי ניסה להלביש אותו בשריון? שאול המלך. אתה זוכר מה גוליית אמר לדוד כשהוא ראה אותו מתקרב אליו בלי חרב? הכלב אנוכי כי אתה בא עליי במקלות? שמע, אתה באמת יודע מצוין את התנ"ך ואת הסיפור של דוד וגוליית. דאין, אני מברך אותך מאוד מאוד על הזכייה. כל הכבוד, תמשיך כך. תודה. תודה.